המבנה הזה בית הוועד המודרני, הראשון, עוד מעט נבין למה. לצדנו כל הפרויקט של שרונה מרקט, בית האלמנה, בית קנולר, ומאחורה כל סוסים שהיו, עשרות של סוסים, משפחת למלה, עם בתי המעריבים. היום קפה בית הבת שהם למעשה שיפצו, ניקו, סידרו, והפיקו במיוחד הסרט שלא נראה אותו. השיפוץ עצמו, הקטע המכני, זה רן חדוותי המפורסם, קיבוץ עין שמר, והרבה חברים טובים שהפיקו ולמעשה יצרו את... ועד היום, אפשר להפיק פה שמן זית. אנחנו בעונת המסיק כרגע, סוף נובמבר. כמו שאפשר לראות, זה לא רק אבן רכב, שכב רגילים, אלא משהו שאפשר להפעיל אותו בצורה של דיזלים ומכונות. כאן היום מכניסים את ה... זיתים, עלים, נקים, שוטפים, מעבירים את זה לכאן, פורחים את זה עם שום מפרחה בצורה מסודרת ומהירה עם מכונה. כאן בסופו של דבר גם כל נושא של פילטליזציה והמוהל ופרידו בין המים לשמן, עד שבסופו של דבר בסוף אחרי זיקוק כמובן השמן היה מוכן. כאן בית ספר עמל, משרד התחבורה, הרבה שנים לא היה פה שום דבר, והיום אפשר לשבת עם קבוצות וליהנות מהסבר. והכי חשוב לקום בבוקר ולקחת שמן זית, כף לפחות, כמו שאמר הרמב"ן, יהיה חברו של האדם שמן הזית וימנע מרוב תחלואיו, כל העורקים, הלב, כולו, עם איסוך של שמן זית, עם כל האנטי-אוקסידנטיות שלו, ויטמינים, אומגה 3, 6, 9, אז מי צריך יותר מזה? אפי נחמיאס בגוגל, מחכה להדרכה פה בשרונה, בית הבד המודרני, הראשון בארץ ישראל. אז קצת כבוד.